אנו מקפידים לבצע כפיפות בטן כדי לשמור על בטן מעוצבת. מרימים משקולות כדי לנפח את שרי היד. רצים על הליכון כדי לחזק את הרגליים ולשפר סיבולת לב ריאה. המון תרגילים, המון אימונים. אבל מה עם המוח שלנו? חשבתם פעם לאמן גם אותו? ניתן לשפר ולשמר יכולות קוגניטיביות על ידי תרגילי כושר למוח. באותו האופן בו אפשר לשפר כושר גופני על ידי פעילות גופנית. כושר המוח הוא היכולת שלנו לעמוד בדרישות המנטליות שמציבים לנו החיים. הכושר בא לידי ביטוי ביכולות לאבד אינפורמציה, להבין מערכות יחסים, לתכנן תוכניות ולהסיק מסקנות. כושרו של המוח יכול להתפתח באמצעות לימודים פורמליים, שמירה על פעילות מנטלית מוגברת לאורך שנים, וגם על ידי תרגילים שתוכננו במיוחד כדי לאתגר את הכישורים הקוגניטיביים. לדוגמה, שמירה על אורח חיים בריא הכולל גירויים מנטליים, כושר גופני, לחץ מאוזן ושינה יכולים לשפר את הכושר המוחי. הנה כמה תרגילים שיעזרו לכם, יאתגרו את עצמכם באופן מתמיד באמצעות למידה חדשה. הנה כמה תרגילים שיאפשרו לכם לאתגר את עצמכם ולפתח את מוחכם. למידה חדשה. נסו כל יום ללמוד משהו חדש מתוכניות הטלוויזיה, מקריאת ספרים או מקריאת עיתון. ציינו לעצמכם באופן ברור מה למדתם. שברו שגרה. חלק גדול ממטלות היום שלנו אנו מבצעים בדרך שגרה בלי לחשוב על כך, ומכאן שהתרומה לתעוררות המוח שלנו היא קטנה מאוד. מצד שני, אם אנחנו שוברים שגרה במטלות פשוטות ביותר, ניצור אתגר למוח. צחצחו שיניים ביד אחרת. החליפו את נתיב הנסיעה שלכם לעבודה ולבית. אם אתם רגילים לחנות במקום מסוים, שנו אותו. כי זה יאלץ אתכם למצוא מקום חנייה חדש. אתם צריכים כל הזמן לחשוב על דברים חדשים. תמיד למצוא את הדבר הבא שלכם. שימו לב לתזונה שלכם. מדי פעם לשנות. שנו קצת הירקות, שנו קצת הפירות. שנו את הדברים שאתם אוכלים וגם את הזמנים של היום לפעמים. מדי פעם תשתו יין, מדי פעם אל תשתו יין. שימו לב לעצמכם. המוח שלכם מחפש את האתגרים האלה. השגרה לא מפתחת אתכם. זה כמו להרים משקולת כל יום 5 קילו בלבד, שתשאיר את הגודל של השריר שלכם באותו צורה. אבל אם תרימו ביום הבא 7 קילוגרמים, אחר כך 9 קילוגרמים, השריר שלכם יתפתח. ככה גם המוח. אתגרו אותו. תלמדו שפה חדשה. תעשו תשבצים. כל דבר חדש שלא יהיה בשגרה שלכם, המוח שלכם ישמח לעשות. משחק חדש. להשתמש ביד הלא דומיננט שלכם מדי פעם. ועוד ועוד. הדברים האלה יוצרים קשרים חדשים במוח שלכם. לצחוק הרבה. הצחוק מאוד מאוד בריא. גורם לנו לשחרור של הרבה חומרים כימיים ולמעגלים חדשים בתוך המוח. הצחוק מהדהד, עושה דברים שגורמים לנו להיות בצלילות מוחית. אתם צריכים להבין משהו חשוב. 99% מהקיום שלכם מתנהל מתוך התת מודע שלכם. אבל כל דבר חדש שאתם למדים, מביא את זה למודע שלכם. כל דבר חדש עובר את השגרה בתוך התת מודע, ואתם הופכים להיות יותר ערים ויותר מתוחכמים בעצם עם המוח שלכם. לכן מאוד מאוד חשוב לשבור את שגרת המוח וכל יום להוסיף עוד קצת למודע שלכם. כך המוח שלכם לא מזדקן ומתפתח מאוד ביכולות שלו לעומת קווה ביכולות שלו. לכן כל יום תלמדו ותאתגרו את המוח שלכם למשהו חדש.